שחקני מכבי תל אביב הגיעו לבלומפילד, אלא שהפעם הם לא באו לשחק כדורגל. משעות הבוקר השחקנים הגיעו כדי להצטלם לסרטון למיגור הגזענות. אך, מה הביאו אותנו לדבר על החברים שלנו נגד הגזענות, שמקללים אותם, עושים להם עוול, ולנו זה לא עושה טוב. אנחנו חברים, זה לא קשור בכלל לא צבע עור ולא גזע ולא שום דבר, ואנחנו פשוט אנשים. אנשים צריכים להבין את זה. לא נעים לשמוע קריאות גזעניות לכיוון החברים שמשחקים איתנו בקבוצה. ובטח ובטח לראות את הפרצוף שלהם בזמן שמקללים אותם וצועקים להם כל מיני דברים שלא נעימים לאוזן. באמת שאני חושב שזו תופעה שצריך למגר אותה לחלוטין. במשך שעות השחקנים בצהוב עמדו על הסט מול המצלמות כשהם יודעים שהמשחק הזה הוא אחד המשחקים החשובים ביותר שלהם העונה. הפעם נגד הגזענות. מרגיש נורא מה שאתה שומע קריאות לווינסנט או ל... או למערן, מספיק לראות את הפרצוף שלהם בשביל להבין שזה... אני רוצה שגם כל אוהד שמקלל שישים את עצמו במקומי, ושאתה שומע שפוגעים במשהו אישי, זה בסוף יחלחל ויפריע בריכוז, וגם יפריע במגרש. כשפוגעים שחקן בקבוצה שלי, אז זה פוגע בי. אני פשוט התביישתי ורציתי להתנצל בשביל האנשים האלה שעושים מקללים ועושים את כל הדברים שהם עושים. You wouldn't want to expect the racist chant on the field of play. It hurts so bad, it hurts, it breaks you down. You feel the hurt, you feel like you're not part of the accepted group. And I mean, maybe just because of your color and stuff like that. I mean, it just feels sad. כל הזדמנות שאני עולה למגרש, אני מייצג את הקהל שלי באמת בצורה הכי חיובית שאפשר, עם הכי הרבה מחויבות והכי הרבה אהבה כדי לשלוח אותם שמחים הביתה. וברגע שהקהל שלי מקלל שחקנים או מאיר הערות גזעניות לשחקנים, גם שלנו וגם של הקבוצה היריבה, אני מרגיש כאילו הם לא נוהגים באותה דרך כלפיי. מרגיש פגוע מאוד. לפעמים זה מוציא אותי מהמשחקים. כל פעם שאני שומע את זה, אני אומר לעצמי, די, מתי יפסיקו עם זה, מתי נהיה, אתה יודע, כולם ביחד, בלי גזענות, בלי כלום. I would like for them to sit down and say, go on, explain to me why you're being racist. It's so hard to them to explain why they're doing it. Most of the time, they don't know why they're doing it. אנחנו שומעים אתכם, כל הזמן, כל מילה. Every word. Every word, every sound. את הסרטון, מנצחים את הגזענים, אתם כבר יכולים לראות באתר האינטרנט של הקבוצה. השחקנים שיחקו הפעם על הדשא סוג אחר של משחק. עכשיו, הכדור עובר גם אליכם האוהדים. ביחד, מנצחים את הגזענים. בבקשה, מכל הקהל השפוי, אל תיתנו לכמה מהאוהדים שיקללו את העבירה הזאת. אנשים בתוך הקהל צריכים לטפל במיעוט הזה. אני יודע שזה קשה, אני יודע אולי שהם דומיננטיים, אני יודע... שיש הרבה בעיות, אבל לא יכול להיות כזה דבר. I wish they'll stop, especially the fans of Maccabi. I wish they'll stop. I wish, I really pray they'll stop. פשוט תפסיקו עם זה. בכלל לא צריך להיות בכדורגל שלנו, לא צריך להיות פה בכלל, בכלל. להפסיק. שום דבר אחר. לא להפחית, לא להמעיט, לא... להפסיק. נקודה.